רבנו אמר, פעם כל ההתחלות היו מפסח, ועכשיו, והוא לא סיים את המשפט. ורבי נתן המשיך את המשפט של רבנו, וגם הסביר את זה. רבי נתן אמר, פעם כל ההתחלות היו מפסח, ועכשיו זה מפורים. ורבי נתן הסביר מה הכוונה שכל ההתחלות היו מפסח, ועכשיו זה מפורים. אומר רבי נתן, מה זה העניין של פסח? פסח זה החג של הגאולה, הזמן של הגאולה. נגאלנו במצרים וחז"ל אומרים, כמו שגאולת מצרים הייתה בניסן, כך גם עתידה הגאולה האחרונה להיות בניסן. ואומר רבי נתן, מה זה גאולה? מה הכוונה שאנחנו נזכה בעזרת השם ממש בקרוב להיות בגאולה? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כל הרצון האמיתי וההשתוקקות הפנימית של האדם היהודי זה להרגיש קרבת השם, להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה הפנימיות שלנו, שמצד הנשמה אין לנו שום מקום טוב באמת אם, בלי קרבת השם. שיש קרבת השם, יש לאדם את הכל. שאין לאדם קרבת השם, אין לו כלום. יכול להיות לו את כל ההצלחות של העולם הזה, אבל באמת, זה יכול להיות שזה יעשה לו איזה סך הדעת, כמה ימים הוא יהיה שמח שהוא קיבל איזה משהו מהעולם הזה. אבל זה הכל עובר. רק כשאדם יש לו קרבת השם, אז מתוך קרבת השם זה הכל, זה הגן עדן למעשה. שואלים מה זה גן עדן? רבנו אומר, גן עדן זה שהלב מרגיש את הקדוש ברוך הוא, זה הגן עדן של עם ישראל. וזה הגאולה. כי היצר הרע, כל עבודתו של היצר הרע, זה לעשות מסכים בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. המסכים האלה הם קושרים אותנו, והקשרים האלה נקראים מיצרים. לכן זה עם ישראל התחיל את המציאות שלו, נולד עם ישראל במצרים, במיצרים. כי זה כל מציאות של העולם הזה, שכל הזמן יש לנו הסתרות וקשיים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כתוב בספרים הקדושים שכל שנה בניסן כל אדם זוכה לפי עבודתו, רצונו, השתדלותו, לצאת באיזושהי בחינה מהמיצרים. זה לא יציאה מוחלטת, כי עדיין לא הגיע זמן הגאולה. אבל כל שנה אנחנו משתחררים מבחינה מסוימת מהמסכים ומהמיצרים שהיצר הרע מפריד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא הגאולה. זה הגאולה האמיתית. הגאולה האמיתית, ברגע שיהודי מחובר עם הקדוש ברוך הוא, יש לו את הכל. הוא נמצא במקום הכי טוב בעולם. וזה לא משנה באמת מה קורה בגשמיות. הגשמיות היום כל כך מבלבלת אותנו ומטרידה אותנו, כי אין לנו את הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו צריכים תחליף. אז אנחנו רוצים הצלחות של העולם הזה. אבל ברגע שאדם יש לו את הקדוש ברוך הוא, באמת הוא לא צריך את ההצלחות. הוא לא צריך את העולם הזה. כי הוא כבר בגן עדן. אז רבנו אומר, זה הכוונה, כל ההתחלות. כל ההתחלות מפסח, הכל מתחיל בעצם מהנקודה של יציאת מצרים, לצאת מהמיצרים ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל, אחרי שנחרב בית המקדש הראשון, ואחר כך בית המקדש השני, ועם ישראל יצא לגלות מאוד מאוד ארוכה, עכשיו אנחנו 1938 שנה בגלות, אז איבדנו את הדרך איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יודעים, אנחנו באמת לא יודעים איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, היצר הרע, זה לא היה, היצר רע של תאוות, של מידות רעות, זה נקרא היצר רע פשוט. יש יצר רע חכם מאוד, והיצר רע החכם הוא יודע תורה, הרבה פעמים הוא יושב איתנו ביחד, חברותה, הוא מלמד אותנו דברי תורה, והוא מאוד, כל עניינו זה לבלבל אותנו, שלא נמצא את הדרך איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. ובגלל הגלויות, בגלל השנים הארוכות, שאנחנו כבר לא נמצאים במציאות של קדושה גדולה, כמו שהיה בזמן בית המקדש, לכן אנחנו לא יודעים איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. איבדנו את הדרך. אדם, הרבה פעמים, אדם נדמה לו שהוא יודע, אבל באמת הוא לא יודע. ואנחנו רואים, פתאום היצר הרע תופס אותו ברגע אחד וזורק אותו למקומות אחרים. מדוע? כי הוא יותר חכם מאיתנו. מה העצה כנגד זה? מה העצה כנגד זה? זה אומר רבי נתן, זה מה שרבנו אמר. פעם כל ההתחלות היו מפסח, כל אדם היה יכול ללכת בדרך של הגאולה הפרטית שלו. אבל בגלל השנים הארוכות והגלויות שאנחנו עברנו, איבדנו את היכולת למצוא את הדרך. ואז עכשיו יש לנו את פורים.
מה זה פורים? פורים זה נקרא, הזכרנו את זה קצת, את המושג הזה בקבלה ובחסידות, האור של פורים נקרא יסוד אבא, זה האור של צדיק האמת. עכשיו יש לנו את הצדיק האמת. כל מה שאנחנו מתקרבים לצדיק, זה כדי שהוא ידריך אותנו ויכוון אותנו, ילמד אותנו איך להגיע לפסח, איך להגיע לגאולה. כוונה איך להשתחרר מהמיצרים כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא. בדורות שלנו, זה כבר הרבה שנים, אבל בפרט בדורות שלנו, אם אדם לא יהיה לו מישהו שידריך אותו, יכוון אותו, אנחנו לא יודעים שום דבר, מה אנחנו מבינים? אנחנו מבינים בעולם הזה. בעולם הזה יש כאלה שמבינים במחשבים, יש כאלה שמבינים במסעדות טובות, יש כאלה שמבינים במכוניות, כל אחד מבין בעניינים שלו. בעולם הזה אנחנו מבינים. איך להתקרב לקדוש ברוך הוא? אנחנו צריכים הדרכה. וזה מה כך מסביר רבי נתן, זה מה שרבנו אמר. פעם היו כל ההתחלות מפסח, שכל אדם היה יכול להתחיל את דרכו להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. איבדנו את זה, ועכשיו אנחנו צריכים את פורים. פורים זה הצדיק. זה הערת הצדיק, זה האור של הצדיק, שהעצות וההדרכה שהוא מלמד אותנו ומכוון אותנו, הוא מכוון אותנו איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. הוא מלמד אותנו איך להסתדר, איך אפשר להסתדר עם כל הבלבולים שהיצר הרע כל כך מרבה לבלבל אותנו. זה הכוונה, זה מה שרבנו התכוון, פעם היו כל ההתחלות מפורים, מפסח ועכשיו מפורים. ובאמת, היסוד הזה כבר ירד לעולם למעשה במתן תורה. בפעם השנייה, בפעם הראשונה שמשה רבנו עלה להר סיני לקבל את הלוחות הראשונים, אז הוא ירד ביוד זין בתמוז עם הלוחות. ובאמת, אם הוא היה נותן את הלוחות לעם ישראל, הסיבה שלא נתן, אנחנו יודעים, בגלל חטא העגל. אבל אם הוא היה נותן את הלוחות, למעשה כבר היה זמן הגאולה. היה כבר מגיע זמן הגאולה, ובזמן הגאולה כל יהודי ידע בדיוק מה הוא צריך לעשות, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. יהיה התקשרות והתקללות של כל נשמות ישראל, אבל מתוך אהבה וחיבור. אבל יהודי, כל אחד ידע את הדרך. לכל יהודי יש צינור, דרך, הערה פרטית שמיוחדת לנשמה שלו. וזה יתגלה בזמן הגאולה. וכך זה היה כבר צריך להיות בשעה שמשה רבנו הוריד את הלוחות הראשונים. אבל בגלל שהיה חטא העגל, משה רבנו שראה את העניין של חטא העגל, מיד הוא שבר את הלוחות. כי הוא ידע, משה רבנו ודאי שהוא צדק, הוא ידע שהוא חייב לשבור את הלוחות, ונמנע מאיתנו כבר מציאות הגאולה. ואז שמשה רבנו בא למחנה, מה הוא אמר לעם ישראל? ויעמוד משה במחנה ויאמר, מי לשם אליי? מה זה מי לשם אליי? מי שרוצה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא, חייב לבוא אליי. כי אני לא הייתי בחטא העגל. משה הצדיק לא היה בתוך החטאים שלנו. אז בגלל שהוא לא היה בתוך המציאות הזאת, היום אנחנו כבר בתוך התוהו ובוהו, בתוך הבלבול, אז זה מה שמשה רבנו צעק. מי שרוצה עכשיו להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לבוא אליי, ואני אקרב אותו לקדוש ברוך הוא. ההתקרבות לצדיק, כל תכליתה ועניינה, מלבד שיש יסוד של אהבת ישראל, שכולנו צריכים להרגיש תמיד אהבה אחד לשני, כל שכן אהבה לצדיק. אבל היסוד ההלכה למעשה העיקרי זה שהצדיק מלמד אותנו איך ללכת בדרך של להתקרב לקדוש ברוך הוא. וצריך לדעת, זה לא פשוט, זה לא דבר פשוט. התורה מעידה, והנחש היה ערום מכל חיית השדה, הנחש זה הסמך מם, למעשה ליתר דיוק, כתוב בספרי המקובלים, הסמך מם התעבר בנחש. הנחש זה לא היה הסמך מם. הנחש בעצמו היה מוכן לקבל את הערת הסמך מם. אז הוא קיבל עיבור גדול מאוד של הסמך מם, ואז התורה מעידה שהכוח שלו, והוא ערום מכל חיית השדה, יש ערמומיות. הערמומיות הזאת הוא כל הזמן מטעה אותנו. לכן, ככל שאנחנו זוכרים ללמוד את התורה ואת העצות של הצדיק, הוא מפלס לנו דרך בכל התוהו ובוהו, בכל הבלבול דעת הגדול שיש בעולם. כי לפי שכלנו אנחנו רואים דברים הפוכים. רואים אמת כשקר, שקר כאמת, טוב כרע, רע כטוב. אנחנו מתבלבלים מזה, לא בכוונה. באמת אנחנו כן רוצים את הטוב. רק היצר יותר חכם איתנו, מבלבל אותנו. על דוגמה, ניתן דוגמה פשוטה. היום יהודי נכשל במשהו, ברור השם, הוא מתחזק, יש לו יראת שמיים, רוצה להתקרב. הוא נכשל, פעמיים הוא נכשל, הוא בטוח שאין לו תקווה. אם לא היה את רבנו בעולם, שאומר לנו, לא קרה שום דבר, תקום על הרגליים, תמשיך הלאה. אל תתפעל מזה. אם לא היה את רבנו, את הדיבורים האלה של רבנו, מה היה קורה היום? מה היה קורה לדור שלנו היום? אז היה מחלוקת לפני כמה שנים,
היה מחלוקת בין שני תלמידי חכמים. איך העולם היה נראה בלי רבנו? אחד אמר, כולם היו משתגעים, אחד אמר, כולם היו מתאבדים. אז כנראה שזה איפשהו בין זה לבין זה. כנראה היו פוסקים הלכה כמו שניהם. חלק היו מתאבדים, חלק היו מתאשפזים. אז זה ודאי שההנהלה של אברבנאל, היו לוקחים את הגדרות, מקיפים את כל גוש דן. כולנו לא היינו צריכים אשפוז. למה? כי היצר היה משגע אותנו, הוא כל הזמן מבלבל אותנו. אז זה הנקודה שצריך, הצדיק, הוא נותן לנו את העצה, את הדעת, הוא מכוון אותנו בתוך כל הבלבול הגדול. בין פורים לפסח, כידוע יש 30 יום, ה-30 יום האלה, אנחנו מתקנת חכמים, תקנת חז"ל, קוראים שתי פרשיות. אחת פרשת פרה אדומה, זה השבת הקרובה, קוראים בתורה את הפרשה של פרה, ולאחר מכן, השנה זה יוצא בראש חודש ניסן, כי שבת שלא השבת הקרובה, השבת שאחרי זה, זה ראש חודש ניסן, קוראים את פרשת החודש. החודש הזה, ראש חודשים הוא לכם לחודשי השנה. אז שתי הפרשיות האלה, הם למעשה, יש בהם יסודות מאוד גדולים. כי מדוע חז"ל תקנו לנו לקרוא דווקא עכשיו את שתי הפרשיות האלה? בשתי הפרשיות האלה נרמזים הרבה הרבה דברים גדולים שמלמדים אותנו את הדרך מפורים לפסח. הכוונה, המלמדים אותנו את הדרך שעל ידי ההתקשרות עם הצדיק נזכה להגיע כל אחד לגאולה. כל זה יש בתוך שתי הפרשיות האלה, והם מלמדים אותנו איך למצוא את הדרך, איך לנווט בכל ההסתרות והתוהו ובוהו הגדול שהיצר מבלבל אותנו. לכן בעזרת השם היום קצת נתחיל ללמוד כמה שנספיק את שתי הפרשיות האלה, נראה קצת בעומק הדברים מה הלימודים שיש לנו מתוך זה. הפרשה הראשונה, שזה הפרשה של השבת הקרובה, זה פרשת פרה. ידוע, כולם יודעים שהפרשת פרה זה אחד הפרשות, כל המצווה של פרה אדומה זה מצווה מאוד מופלאה, ששלמה המלך על המצווה הזאת אמר, אמרתי איך כמה והיא רחוקה ממני. שלמה המלך החכם מכל אדם, שידע, הבין וכזה חוכמה עצומה שהייתה לו, עם כל זה אמר שלמה המלך, אבל להבין את עומק עניין מצוות פרה אדומה, אמר שלמה המלך, אמרתי איך כמה ועדיין היא רחוקה ממני. מדוע לשלמה המלך היה קשה המצווה הזאת? כמה וכמה סיבות. יש כמה סיבות. אבל הדבר הראשון, בפשט, זה היו תמיד תלמידיו, הבעל שם טוב, הצדיקים, היו אומרים, יש פה אחד הדברים הקשים במצוות פרה, זה הלכה במצוות פרה. מה ההלכה? הרי מה זה מצוות פרה אדומה? צריך לקחת פרה אדומה, שהיא אדומה לגמרי, זה נקרא אדומה תמימה, והיו שורפים אותה, שוחטים אותה ושורפים אותה, ואת האפר של הפרה מערבים בתוך כלי עם מים חיים, הכוונה מי מעיין, ואז אדם שנטמא בתאומת מת, כל מי שנטמא בתאומת מת, כל מי שהיה בחדר או באוהל עם מת, או שנגע במת, או נגע בכלי שנגע במת, הוא נטמא בתאומת מת, שזה התאומה הכי חמורה בהלכות תאומה, תאומה וטהרה. שבוע ימים האדם נטמא בתאומת מת, וחז"ל קוראים לתאומת מת אבי אבות התאומה, הכוונה שזה התאומה הכי חמורה. אי אפשר להיטהר מתאומת מת, אלא על ידי שיזו על האדם, הכהן, היה כהן מיוחד לתפקיד הזה, הוא היה לוקח עץ ארז, ענף של עץ ארז, ואזוב, זה שיח נמוך, ותולעת שני, והיה טובל את זה במים עם האפר פרה אדומה, והיום השלישי, ביום השביעי לתאומתו, היה מזה עליו, ורק כך אפשר להיטהר מתאומת מת. בלי הזעה של אפר פרה אדומה, אי אפשר להיטהר מתאומת מת. לכן אנחנו כולנו היום תמאים מת, כי אין לנו פרה אדומה. אבל ההזעה של האפר, הפרה, היה מתאר את התמה. זה מובן, זה לא קשה. למה זה כך? הקדוש ברוך הוא גזר שזה יהיה כך. לא מקשים על זה קושיות, ככה הוא גזר. אבל הפליאה הגדולה, בא כהן, צדיק כזה גדול, מוסר את הנפש, מזה על התמה ומתאר אותו. מה קורה לכהן שמזה על התמה? הוא מתאר את התמה, מה קורה לו עצמו? הוא הרי הוא טהור, הוא עובד בבית המקדש הכהן, אז הוא טהור. מה קורה לו כתוצאה מזה שהוא מזה? הוא בעצמו נטמא. איפה שמענו כזה דבר? כזה צדיק הכהן מוסר את הנפש בעבודת בית המקדש, שומר על טהרה,
לא נטמע, הוא בא לעשות מצווה גדולה. הוא בא לתאר עכשיו יהודי מטומאת מת. בשעה שהוא מתאר אותו, הוא בעצמו נטמע. זה היה אחד הדברים הראשונים שדוד, ששלמה המלך אמר, אני לא מבין, אמרתי איך כמה ורחוקה ממני. איך יכול להיות שאדם הצדיק בא לעזור לשני, לתאר אותו והוא בעצמו נטמע. זה אחד הקושיות על, על מצוות פרה אדומה. לא היחידה, אבל זה אחד הקושיות. אז זה היום עם תלמידי הבעל שם טוב, שיש בזה רמז גדול מאוד בדבר הזה. לפעמים, רבי נתן מסביר, תמה זה נקרא אדם שהוא רחוק מהקדוש ברוך הוא. טהור זה נקרא צדיק שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא. אז בא האדם שברוך השם הוא צדיק, קרוב לקדוש ברוך הוא, רוצה לעזור עכשיו למישהו אחר להתקרב. הוא עוזר לו, הוא מקרב אותו. בשעה שהוא מקרב אותו, הוא בעצמו נטמע. וזה כלל גדול מאוד. זה אומר רבי נתן, ועוד אמור הצדיקים, זה כלל מאוד גדול. כל מי שהולך לעזור לרחוקים, תדע לך, הוא בעצמו מתרחק ונטמע. נו, אז מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? קבל על עצמך את זה באהבה. זהו, זה מה שצריך לעשות, אין מה לעשות. קבל על עצמך את זה באהבה. אז זה שלמה המלך אמר, איך יכול להיות? הוא בא לעשות חסד. הוא בא לעשות חסד, אז למה הוא צריך לסבול? אז הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אני רוצה. אז עכשיו, כל מי שרוצה לקרב את הרחוקים, צריך לדעת, צריך לקבל על עצמו. גם כן את הירידות. ככה היו אומרים תלמידי הבעל שם טוב. שזה הרמז הראשון. ובאמת, אנחנו באמת לא יודעים את העומק, עומק הדבר. אבל אחד הדברים, זה רבי צדוק כותב, אחד הדברים זה שהקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, אתה קרוב אליי, אבל אני רוצה שכולם יהיו קרובים אליי, לך תקרב. הבן אדם אומר בסדר, אני הולך בשמחה, הולך בשמחה לקרב. אבל רגע, אבל אם אני אקרב, אני בעצמי אתקלקל. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לראות שיש לך כזאת אהבת ישראל, שאתה מוכן להתקלקל ולרדת בשביל לקרב את הרחוקים. אז אחד הדברים זה הניסיון, זה הניסיון של הצדיקים שהיו באים, ירדו לקרב אותנו, אז הם מוכנים לקבל על עצמם, בעצמם הם מוכנים לקבל ירידות. למה? בגלל אהבת ישראל. אם אתה כל כך אוהב יהודי, שאתה מוכן לרדת בשבילו, אז ככה תוכל לעלות אותו באמת. אם אתה לא אוהב אותו מספיק, אתה רוצה לעלות אותו והכל יישאר אצלך בסדר, אתה לא יכול לקרב אותו. זה מסירות נפש, זה נקודה של מסירות נפש, הדבר הזה. כמו שידוע, שרב לוי יצחק מברדיצ'ב פעם אמר, היה איזה יהודי שהוא חיזק אותו, הוא היה בעצבות גדולה מאוד, הוא לא הצליח לחזק אותו, רב לוי יצחק מברדיצ'ב לא הצליח לחזק אותו. אז הוא ניסה את כל הדרכים, לא. בסוף הוא אמר, תגיד, מה אתה רוצה בשביל שתהיה בשמחה? זה אדם מסכן, סבל מעצבות. הוא חשב, הוא היה בעצבות, אבל סוחר טוב הוא היה, אותו יהודי. הוא אמר לרב לוי יצחק מברדיצ'ב, אני רוצה שתיתן לי את כל העולם הבא שלך. בזה אני ודאי יהיה בשמחה. מיד הוא אמר לו, רב לוי יצחק אמר לו, קיבלת את כל העולם הבא שלי. כשהוא יצא, אמרו לו תלמידיו של רב לוי יצחק, אמרו לו, רבנו, בסדר, עם כל הכבוד, זה שמח יהודי. מה, שווה לך שיהודי יהיה בשמחה ותיתן לו את כל העולם הבא שלך? אמר לו, יותר גדול אצלי שיהודי יהיה בשמחה מכל העולם הבא שלי. אמר, המצווה הזאת לשמח יהודי יותר גדול אצלי מאשר בכל העולם הבא שלי. אז זה דרכם של הצדיקים. אנחנו, באמת, כשאנחנו שומעים את זה, אנחנו קצת מתפלים. אנחנו אומרים, אולי זה סיפורי חסידות, כאלה דברים. אבל צריך לדעת שאצל הצדיקים, זה האמת לאמיתה. מאיפה ראינו את זה? כשעם ישראל חטא בעגל, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, תעזוב אותי, כאילו תן לי רשות, אני משמיד את עם ישראל. מה אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? ואם עין, אם תישא חטאתם, אם אתה סולח להם, אתה ואני הסתדרנו, אנחנו ממשיכים ביחד. משה רבנו אומר את זה לקדוש ברוך הוא, הסתדרנו, אנחנו ממשיכים ביחד. ואם עין, ואם אתה לא סולח להם, מכני נא מספרך אשר כתבת. אל תכתוב אותי בספר התורה. כתוב בזוהר הקדוש, מה אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? אמר לו, מה קרה? הם עשו חטא עגל, התחייבו בגיהנום, בעונשים, תן לי את כל העונשים שלהם, תן לי, ככה כתוב בזוהר הקדוש, תן לי את כל העונשים שלהם, ותמחול להם. זה, אנחנו לא מכירים את הבחינה הזאת, אבל אצל הצדיקים, הנקודה של אהבת ישראל כל כך מהירה, שהם מוכנים לקבל על עצמם את כל הירידות, את כל הצער שבעולם, ובלבד להעלות את נשמות ישראל. אבל צריך לדעת שהאמת היא שהצדיק עושה את זה, הוא עושה את זה במסירות נפש מאוד גדולה. אבל הקדוש ברוך הוא,
על זה הקדוש ברוך הוא אומר, אין דבר יותר גדול מזה. לכן בסופו של דבר, הצדיק בעצמו יזכה לעליות הגדולות ביותר בזכות הדבר הזה. הקדוש ברוך הוא סולח לעם ישראל ולצדיק על כל השטויות שיהיה בעולם שיש כזה צדיק. זה גם ראינו אצל משה רבנו. משה רבנו הרבה פעמים דיבר קשות עם הקדוש ברוך הוא. דיבר איתו קשות, היה צריך להניש אותו. לא מדברים ככה עם הקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא לא הניש אותו? לדוגמה, כמו שכתוב, למה שהוא בא למצרים והתגבר השיעבוד על עם ישראל, אז משה רבנו, מה משה רבנו עשה? למה הראות לעם הזה? זה דרך לדבר עם הקדוש ברוך הוא. למה הראות מה? לא יודעים שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה הכל לטובה. באותו רגע היה מידת הדין על משה רבנו. איך אתה מדבר לקדוש ברוך הוא? אתה אומר לקדוש ברוך הוא, אתה עשית רעה לעם ישראל? אז אומר המדרש שהמלאכים טבעו עונש למשה רבנו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תשאיר אותו, אני מבין אותו. זה הכל מתוך אהבת ישראל. זה אהבת ישראל, אני סולח לו על הכל. אם הצדיק כבר מרוב אהבת ישראל מדבר איתי כאלה דיבורים, אני סולח לו על הכל. אז זה הנקודה הראשונה. הנקודה הראשונה זה שהצדיק, מי שבא לתאר את עם ישראל צריך לדעת, אתה תסבול ירידות, אתה תסבול ביזיונות, תסבול צער על הדבר הזה, אבל אם אתה באמת אוהב את עם ישראל, קבל על עצמך את הדבר הזה. זה הנקודה הראשונה בפרה אדומה. עכשיו נתבונן קצת בעומק, קצת יותר בעומק הדבר, בתורה, כל פרשת פרה אדומה, בעזרת השם, בשבת הקרובה, קוראים את זה, המפטיר קורא את זה, כל פרשת פרה אדומה, היא מופיעה, היא כתובה בפרשת חוקת. ספר במדבר, פרשת חוקת, וזאת חוקת התורה, אדם כימות באוהל, ואז התורה מספרת לנו, אומרת לנו, איך מתארים את האדם שנטמא בטומאת מת, איך מתארים אותו. הכהן, היה כהן, כמו שאמרנו, מיוחד שהיה ממונה על זה, והיו לוקחים את הפרה האדומה. הפרה האדומה נקראת קורבן, כי התורה קוראת לה חטאת, אז זה סוג של קורבן. כל הקורבנות חייבים היו להקריב אותם, כל העבודה שהיה עם הקורבנות זה רק בתוך בית המקדש. הקורבן היחידי שכל העבודות שלו זה מחוץ לבית המקדש, זה פרה אדומה. היה מקום בהר הזיתים שהיה מול בית המקדש, זה היה קו ראייה מהמקום שהיו שוחטים את הפרה בהר הזיתים, הכהן ששוחט את הפרה היה רואה את בית המקדש, את הפתח של בית המקדש, ושם היו שוחטים את הפרה. היו לוקחים לשם הפרה, היו שוחטים אותה, לאחר מכן שורפים אותה. אחרי ששרפו את הפרה, מה היו מקבלים מהפרה? מה היה התוצאה מהשריפה? אז אנחנו יודעים, היו מקבלים אפר פרה. אז זה מובן לנו, ששורפים דבר, מקבלים ממנו אפר. אבל הדבר המפתיע, שהתורה, לקראת סוף פרשת פרה אדומה, בפרשת חוקת, התורה קוראת לאפר הפרה בשם אחר. היא פתאום קוראת לזה, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. פתאום התורה, עד עכשיו התורה קוראת לתוצאה של השריפה, אפר הפרה. אבל בסוף, פעם אחת כתוב, ולקחו לטמא מאפר שריפת החטאת. אם נתבונן, אפר זה לא אפר, זה שתי דברים שונים. אפר זה תוצאה של דבר ששורפים אותו, אפר זה חול, סוג של אדמה, לא משנה. אבל זה ודאי שזה לא אותו דבר, זה שתי דברים שונים לגמרי. וזה פלא שהתורה קוראת לאפר הפרה, לקראת סוף פרשת פרה, היא קוראת לזה אפר. ובאמת, את השאלה הזאת היא כבר הגמרא מתעוררת על השאלה הזאת. הגמרא במסכת חולין אומרת, זה אפר, זה לא אפר. למה התורה קרא לאפר אפר? מכאן לומדת הגמרא הלכה. היא לומדת הלכה. ההלכה היא שיש מצווה של כיסוי הדם, ששוחטים בהמה, חיה ועוף, צריך לחסות את הדם. במה מכסים אותו? באפר, בחול. צריך לחסות את זה בחול. הגמרא לומדת מזה שהתורה קרא לאפר אפר, שאפשר לחסות את הדם, לקיים מצוות כיסוי הדם גם באפר. ככה הגמרא. אבל זה בסדר, זה לימוד הלכתי של הגמרא. אבל יש פה איזושהי נקודה פנימית מאוד מאוד עמוקה, מדוע התורה בעצם שינתה את מושג האפר, והפכה את המושג אפר לאפר. ובאמת, בספרים הקדושים כתוב אריכות גדולה מאוד על הדבר הזה, מדוע התורה קראה לאפר אפר. פתאום היא הפכה את השם. אם נתבונן בזה, לפי התורה, לפי הפרשה של פרה אדומה,
הפרה יש לה שלושה מושגים, שני מצבים ושלושה מושגים. בהתחלה יש לנו פרה, פרה אדומה. לאחר מכן יש לנו אפר פרה. ולאחר מכן יש לנו, התורה קוראת לה אפר פרה במושג שלישי, אפר, אפר הפרה. אז יש לנו פרה, אפר ואפר. אם נשים לב, שלושת המושגים האלה כתובים בפרשת חוקת ופרשת פרה אדומה. אם נשים לב, שלושת המושגים האלה, יש להם דבר משותף. מה הדבר המשותף בשלושת המושגים האלה? המילה פר, האותיות פר, מופיעים בשלושת המושגים האלה. פרה, פי רשי, אפר ואפר. בשלושת המושגים יש לנו את האותיות פר. פר. אחר כך אפשר לשאול שאלה. זה ידוע, רבנו פעם אמר שיש תורה, זה גם מובא הרבה בספרי המקובלים, יש תורה שנקראת תורה של אותיות. התורה של האותיות היא הרבה הרבה יותר גבוהה מהתורה של המילים. אנחנו לומדים תורה של מילים, מה הכוונה? אנחנו לומדים לפי השכל, החוכמה והבינה, קוראים פסוק, הלכה, משנה, אנחנו מבינים בזה איזה שכל, איזה רעיון יש בדבר הזה ולמדנו. אבל תורה של אותיות זה תורה אחרת לגמרי. זה לדעת לדרוש את האותיות, ולעתיד לבוא, יתגלה, יפתח. יבוא משיח צדקנו, התחיל ללמד לנו את התורה של האותיות, ואז אנחנו נראה שבכל אות של התורה יש תורה שלמה. אבל אחר כך, אחרי בערך 1,000 שנה שנלמד את זה, אז אנחנו נראה שנתחיל ללמוד את התורה של חלקי האותיות. וכל חלק אות זה 1,000 שנה ללמוד את התורה שלו. אחרי שנלמד את זה, אז כבר אנחנו לא יכולים לדבר. יהיה עוד הרבה גילויים, אבל אנחנו לא יכולים כבר לדבר על זה. אבל היום אנחנו קצת נצטמצם בזה. ונתבונן קצת מדוע שתי האותיות האלה, הפי רש, חוזרים בשלושת המושגים האלה. פרה, אפר, אפר. הזוהר הקדוש, בעריכות כתבי רבנו, הארי, וגם רבנו בליקוטי מוהר"ן, ובשאר הספרים, ורבי נתן, מרבים להביא מושג שנקרא פר דינים. פר דינים. מה זה פר דינים? בקבלה, קודם כל, איך הגיעו למושג פר בקבלה? יש אותיות, האותיות הסופיות, הם נקראים מנצפח. מם, נון, צדיק, פי, כף סופית. כולם אותיות סופיות. אם נעשה את הגימטריה של מנצפח, נקבל את המספר 280, שזה בדיוק פר. אז כך הגיעו למושג שנקרא פר דינים. אבל מהו המושג עצמו פר דינים? כתוב בספרים הקדושים, שכל ההנהגה שאנחנו נמצאים בהסתרה, בניסיונות, בקשיים, חס ושלום, באיסורים, כל מה שעובר עלינו דברים לא נעימים, כל זה נקרא הנהגה של הפר דינים. כל עבודתנו בעולם הזה זה להמתיק את הפר דינים. הפר דינים זה הסתרה. זה יכול להיות שפתאום האדם נמצא באיזה שהם קשיים, עם הסביבה, עם עצמו, או ניסיונות של תאוות או של מידות רעות. כל הבחינות שיש, שהאדם עובר עליו הסתרה וקושי, זה נקרא הנהגה של הפר דינים. מה היא עבודתנו בעולם הזה? העבודה שלנו בעולם הזה זה להמתיק את הפר דינים, לתקן את הפר דינים. איך מתקנים את הפר דינים? שאנחנו זוכים לחבר את מציאות ההסתרה עם האמונה, עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, וזה אנחנו מבטלים ומתקנים את המציאות של הפר דינים. עכשיו למשל, אדם עכשיו היה לו איזה ניסיון מאוד גדול. דוגמה, מה שהיום מצוי, היה לו ניסיון גדול מאוד בממון. הוא מאוד דאג, הוא מאוד הוטרד, ברור השם, יש לו אישה, ילדים, מה נאכל, מה יהיה מחר, מה יקרה. הוא התחיל לדאוג מזה. אז הלך לאחד הצדיקים, אולי נסע לרב, הידיד שלי היה אצל הרב ברלנד, לפני כמה, חודשיים, שלושה. לא, הוא בא, אמר, אמר, אור הרב, אני לא מצליח להרוויח שום כסף, כל מה שאני עושה לא הולך לי. אז הרב אמר לו, אז עכשיו, מעכשיו אני מודיע לך באיסור מוחלט לעשות שום השתדלות בפרנסה. זהו, יש לך איסור. אז מה הוא אמר לו? אמר לו, לך תברח לשם. אין לך רשות לעסוק בהשתדלות בפרנסה. אז האדם עובר את הקושי, עובר את הניסיון. הצדיקים מלמדים אותנו איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך מציאות הקושי, בתוך מציאות ההסתרה. ברגע שאנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בתוך המציאות של הקושי וההסתרה, בזה אנחנו ממתיקים ומבטלים את מציאות הקושי וההסתרה. זה נקרא הביטול של הדינים. ובאמת אנחנו לא יכולים לעשות את זה. זה לא בכוחנו.
אז אצלנו זה הסתרה הכי קטנה, אנחנו כבר נשכבים במיטה, מבולבלים לגמרי, לא יודעים איפה צד ימין, איפה צד שמאל. מישהו אמר לי לפי כמה זמן, שהיה עבר עליו מה שעבר עליו, אז הוא אמר לאשתו, תשמעי, אני נכנס למיטה, יש לי, אני מכין פה צנצנת עם כדורי שינה, כל פעם שאני אתעורר אני אוכל משהו, לוקח עוד כדור שינה. מתי שתשמעי תקיעת השופר, תעירי אותי. עד המשיח לא רוצה להיות בעולם הזה, לא רוצה להכיר את העולם הזה. זה הרבה הרבה מאיתנו, הרבה פעמים מרגישים את זה. לא יכולים להכיר, לא יכולים לסבול. מה שעובר עליו? אומר רבנו, ומשה ניגש אל הערפל, שזה ההסתרה, שושם האלוקים. הצדיק יודע לחבר, הוא קודם כל, הוא בעצמו, עבר את הדרך הזאת, ועכשיו הוא יכול להדריך אותנו, איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של ההסתרה. יש ניסיונות, של שלום בית, אדם לא מסתדר עם עצמו, אדם לא מסתדר עם הממון, אדם לא מסתדר עם החברה. לך תברח לשם. אל תיכנס לעצבות, לייאוש, לפחדים. אתה מפחד? לך תדבר עם הקדוש ברוך הוא. כשברגע שזוכים להתחבר עם האמונה, עם התורה, עם הקדוש ברוך הוא, בתוך המציאות של ההסתרה, בעצם צריך לדעת, יש בזה תיקון מאוד גדול. אנחנו מתקנים את מציאות ההסתרה. עצם העובדה שאדם חושב על הקדוש ברוך הוא, בתוך כל הקשיים שעוברים עליו, בזה הוא ממתיק ומבטל את מציאות הקושי. אבל מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, הוא אומר, טוב, ביטלתי. עבר לי בדיוק, היה לי בדיוק 24 שעות של שקט, ופתאום חזר ההסתרה יותר גדולה. זה כי זה העולם הזה. כל פעם אנחנו עובדים על עוד הסתרה ועוד הסתרה. אבל משמיים עוזרים לנו, מסתעים בידינו להיכנס לתוך המציאות הזאת ולבטל אותה. אז זה העבודה שלנו, לבטל ו... להעלות כל פעם את מציאות ההסתרה, להעלות את זה לקדוש ברוך הוא. וזה המושג פרה אדומה, שהפכנו אותה להיות אפר פרה. מדוע? כתוב בספרי המקובלים, כשאנחנו מסתכלים על המילה פרה, איך היא בנויה? פר והי. ההי של המילה פרה מרמז על ההי האחרונה של שם הוויה. זה ההנהגה של העולם. במילה פרה נרמז שעכשיו ההסתרה, שזה הפר, פר דינים, עכשיו הפר הדינים, ההסתרה, היא מנהיגה את העולם. מה צריך לעשות? צריך להסכים לעבור שחיטה, ולאחר מכן ישרפו אותך, ואתה תעבור הרבה הרבה מכונת כביסה, אבל אל תיכנס לייאוש ועצבות, תרוץ אל השם. תתחזק באמונה, תעשה שיחת חברים, תפתח ליקוטי תפילות, תיקון הכללי, תתחבר, תתחבר. זה, כשאדם עובר את כל זה, אז אדם עובר צער. כי הוא נלחם, אבל היצר הרע נלחם כנגדו. זה נקרא הזמן ששוחטים את האדם, ואחר כך שורפים אותו, כמו שעשו לפרה. ואז מה אנחנו מקבלים? הפרה הופכת להיות אפר. מה ההבדל בין פרה לאפר? עכשיו האלף, שזה אמונה ואלוקות, ואור אין סוף, מאיר לתוך הפרדינים. מתחיל לבטל את הפרדינים. פתאום האדם מתחיל לגלות את ההרחבה בתוך הצמצום, בתוך האיסורים. ניקח דוגמה לדבר הזה, דוגמה מצויה, בפרט אם מישהו התחייב בזה שהוא נסע לאומן, אז בדרך כלל הוא יעבור את התיקון הזה. אדם נסע לרבנו, למה? כי חברים אמרו לו, רבי נחמן הבטיח תיקון הכללי, וזהו, המאמין בתמימות, בפשיטות, נסע אמר תיקון הכללי, וידוי דברים, נתן פרוטה לצדקה, אמר ברוך השם, נושעתי, רבי נחמן איתי, חזר הביתה אחרי חודש, פתאום הוא לא מבין. לא יודע למה, איזה ביזיונות, מה קורה, מה רוצים ממני? האנשים שתמיד היו מכבדים אותי, מסתכלים, מתנהגים אליי יפה, פתאום משהו התהפך אצלהם, ומתחילים לראות בי חצים ולבזות אותי. ובדרך כלל, אחרי שאדם היה באומן, אז זה לא סתם ביזיונות, זה ביזיונות מאוד מאוד מיוחדים. מה מיוחד בביזיונות האלה? יש ביזיונות שמבזים את האדם, אדם נפגע, אבל בסדר, לא נורא. אבל כשזה בא מהצדיק, זה כל כך מדויק, זה עובר את כל המסכים שיש על האדם, מגיע עד לנקודה הפנימית של הלב, ובום, שם נתקע החץ. והוא נתקע לפעמים חזק בחץ שם בתוך המקומות האלה. באותו הרגע שאדם מקבל את הביזיון בצורה כזאת, זה פרדינים, זה הסתרה גדולה. מה אנחנו, על פי רוב, רוצים, מטבענו, מה אנחנו רוצים לעשות? אז תלוי כמה דקות אחרי הביזיון. בעשר דקות אחרי הביזיון, יורדים לאדם 13 כפול 10 שיטות חיסול, לא לפגוע בו חס ושלום במבזה. לא הכוונה לפגוע בו, הכוונה לעזור לו להגיע לתיקון הנצחי שלו.
אנחנו רוצים לעשות לתיקון הכללי. מידת החסד מתגברת כל כך בתוכנו, שאנחנו רואים, על כזה ביזיון ראוי, הוא עשה כזה מצווה, שראוי לעזור לו להגיע לתיקון הכללי שלו. האדם ישר חושב איך הוא מחסל אותו ב-13 שיטות חיסול. הכוונה, כל דקה יש לו 13 שיטות חיסול. זה כנגד 13 מידות של רחמים שיורדים לו. אחרי 10 דקות, טוב, הוא קצת נרגע, הוא אומר, טוב, אתה יודע מה? לא נהרוג אותו לגמרי, אבל אני חייב לחנך אותו. זה לא יכול להיות שלא נחנך אותו. וככה האדם מתחיל להיכנס למלחמה. זו מלחמה גדולה מאוד. מדוע? כי ברגע שאדם מקבל ביזיון או צער, התגובה, כל כוחות הנפש של האדם עכשיו מיד רוצים להגיב. מיד רוצים להחזיר. זה הדמים שבתוכנו, זה הגבורות שבתוכנו מיד רוצים להחזיר. אבל מה הבעיה? הבעיה שמדובר ביהודי שבמקרה היה באומן בראש השנה, ועוד מקרה אחד קרה לו שבדיוק הוא שמע איזה שיחה שם. הוא הלך שם, פתאום הוא ראה שלומדים שם ליקוטי מורן, הוא נכנס, הוא שמע שם שיחה בתורה ו' בליקוטי מורן, עיקר התשובה והתיקון של האדם ישמע ביזיונו ידום ואשתו. אז הוא רוצה עכשיו להרוג את השני, אבל באותו רגע שהוא בא לעשות לו, רגע, אבל רבי נחמן אמר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום, אשתוק, אז אני צריך לשתוק. טוב, אז הוא שותק, הוא מחליט לשתוק. בדיוק 30 שניות אחרי זה הוא אומר, לא, לא, על מקרה כזה הוא לא התכוון. על מקרה הזה חייבים לענות. האדם נכנס למלחמה. אני ארוג אותו או שאני לא ארוג אותו. ולפני כמה זמן, סיפר לי ידיד, פה מחולון, הוא, לפני שהוא התקרב לרבנו, אף אחד לא ביזה אותו. אין סיכוי בעולם שמישהו יבזה אותו, בגלל הכלי נשק שהיו לו בבית, והוא היה יורה באנשים. זאת אומרת, זה לא, זה היה מנהג. היה נוהג, אם מציקים לו, זה היה נוהג לראות באנשים. זה קרה כמה פעמים. טוב, ברוך השם, התקרב לרבנו, הכל בסדר, זרק את הכלי נשק. איכשהו זרק את הכלי נשק, היה באומן, הרבנו שלח לו מישהו, באהבה גדולה מאוד מרבנו, שלח לו מישהו שהשתבש, משהו זז לו בבורג, הוא חייב לבזות את היהודי הזה. היהודי הזה, אני רוצה לספר לכם, כל יומיים, שלושה ימים התקשר אליי, היה מבקש היתר הלכתי. הוא אמר, תעשו בית דין, תפסיקו לי, אני לא, הייתי במצב כזה, כך הוא אמר לי, זה סיפור אמיתי, הוא אמר לי, אני במצב כזה, תת מקלע, צרור וזהו, אין לי יותר ביזיונות בעולם. הוא אמר, אבל חזרתי בתשובה, התקרבתי לברסלב, לרבי נחמן, אני מוכן לרדת לאקדח. תנו לי יותר, תנו לי יותר לראות בו באקדח. אמר, טוב, אמרתי לו, תשמע, לך לרב ברלנד, משהו יגיד לך, כבר לא ידעתי מה להגיד לו. הרב אמר לו, לא, לך רק תתבודד. טוב, אז הוא קיבל, התבטל הרב, הלך רק להתבודד. אחרי איזה חודש, הוא אמר לי, אתה יודע, אני רוצה לספר לך, אתה יודע מה העיקר ההתבודדות שלי הייתה כל החודש הזה? אני מתפלל בשדה, איזה עונשים משמיים יענישו אותו. הוא אמר, עכשיו הבנתי שיש בברסלב שיטת חיסול חדשה בשדה. האדם הולך להתבודד, הוא מתפלל איך יחסלו את השני. כל זה, רבנו אומר, קבל באהבה, קבל בשמחה. בסוף תורה ו', רבנו אומר, ותלמד עליו זכות שהוא מבזה אותך. וואה, זה כבר השריפה והשחיטה של הפרה ממש. הכוונה שאנחנו בעצמנו להמתיק את כל הגבורות האלה של הפרה האדומה, שזה האדמומיות, זה הדינים, כדי להמתיק את כל זה, אנחנו צריכים לעבור את השחיטה ואת השריפה של הפרה. השחיטה והשריפה זה בתוכנו. זה לשרוף את הרע שבתוכנו. כל הגבורות, כל הכעסים וכל ההקפדות שיש בתוכנו. כשעוברים את זה, אז מן הסתם כל אחד מאיתנו יודע עד כמה שזה קשה. אין דבר יותר קשה שמבזים את האדם. וכמו שאמרנו, אצל רבנו כשמבזים זה נקרא בול פגיעה. זה בדיוק פוגע בנקודה הכי רגישה של האדם. אז לשתוק על כל זה, איזה קושי גדול זה. אבל אם זוכים לשתוק, אני מקבל, עובר קצת זמן, רבנו כותב את זה בתורה עבר, פתאום האדם מרגיש, הוא מקבל נשמה חדשה. פתאום רוחניות אחרת לגמרי, הוא מקבל תארה גדולה מאוד. זה התארה של פרה אדומה. התארה של פרה אדומה, זה נקרא שהפרה התהפכה להיות אפר. כי הפרה, הפר דינים, זה כל הדמים האחורים בתוכנו, כל הכעסים, ההקפדות, הגאווה, הישות שיש בתוכנו, זה פרה. הם מנהיגים אותנו. כשמתקרבים לצדיק, אז הצדיק מלמד אותנו את הדרך של לשחוט ולשרוף את הפרה, ואז הפר דינים בתוכנו שהיה פרה, מתהפך להיות אפר. מה זה האפר? האפר זה האלף, שזה אור אלוקות.
וזה אור של אמונה, אור של קרבת השם, מתחיל להעיר לנו בתוך הלב. הלב של האדם מרגיש את זה. פתאום האדם מרגיש בלב שלו כבר דברים אחרים לגמרי, זה מרגיש איזושהי בחינה אחרת לגמרי. ובאמת, היו צדיקים שהיו מחפשים הזדמנויות שיבזו אותם. זה מדרגה מאוד גבוהה. מדוע? כי הם ידעו כבר, הם כבר חיו כל כך מה הם מקבלים מהביזיונות, שהיה להם תאווה לקבל ביזיונות. זה, שמעתי מהרב, הרב ברנלד שזה שמע, על כל התאוות התגברתי, אבל על התאווה לקבל ביזיונות הזה לא התגברתי. אני לא יכול בלי התאווה הזאת. אז זה, כנראה עד 120 שנה זה, הוא לא יצליח להתגבר על התאווה הזאת. לא רק זה, אצלו זה הולך ומתגבר, זה, לקבל ביזיונות. מדוע? כי הצדיקים יודעים איך עוד בחינה של פרה, עוד בחינה של פר דינים בתוכם, של כעסים, הקפדות וגאווה, מתהפך להיות רוחניות אלוקות. אז זה הבחינה שנקראת פרה שהופכת להיות אפר. מאיר באור של אמונה. הבן אומר בתורה, נעשה אדם לשבת על הכיסא. האלף הזאת, זה האלף שמצטרפת לדם. המילה דם מרמזת שיש בתוכנו דמים אחורים, ואז האלף מצטרפת אליה, כשמצרפים א' לדם, מה אנחנו מקבלים? אדם. אז מתחיל להיות אדם. אדם זה נקרא מדרגה במציאות שאדם מחובר עם הקדוש ברוך הוא. אז באמת, כשזוכים, יש צדיקים שזוכים ללכת עם זה הרבה הרבה מאות שנים, והם זוכים למדרגה של אפר פרה. אפר פרה זה להפוך את כל הפר, את כל הפרה להפוך לאפר. זה מדרגה מאוד גבוהה. אבל התורה, אנחנו רואים שהתורה, קרא לאפר, בסוף הפרשה קרא לזה אפר. מה בפנימיות, מדוע התורה קרא לאפר אפר? כתוב בספרים הקדושים שאומנם דרגת אפר פרה זה מדרגה מאוד גבוהה, אבל יש מדרגה עוד יותר גבוהה. במדרגה עוד יותר גבוהה זה אפר פרה. יש אפר פרה ויש אפר פרה. זה ודאי שניהם כבר מדרגות של צדיקים מאוד גדולים, אבל האפר פרה זה השלמות. כתוב בספרים הקדושים ששתי המדרגות האלה הם נרמזים בשני צדיקים. שני הצדיקים הם שורשים, הם בעצמם היו אין סוף, אבל הם מרמזים, הבחינות שלהם מרמזים על שתי המדרגות האלה. האפר פרה מרמזים, זה מרמז על מדרגת יוסף הצדיק, ומכוחו יש משיח בן יוסף, והאפר פרה זה מרמז על בחינת דוד המלך, ומשיח בן דוד. לכן הרבי מקומרנה כותב בספר היכל הברכה, אפר פרה, גימטריה בדיוק שווה משיח בן יוסף. ואפר פרה, זה הוסיפו על זה, זה כתוב ברבי מקומרנה. אפר פרה זה כתר דוד. אז יש פה את הבחינה של יוסף, יש פה את הבחינה של דוד. מה ההבדל בין מדרגת יוסף, שזה אפר פרה, למדרגת דוד, שזה אפר. שזה כבר בנפשי כאפר לכל תהיה. מה ההבדל בין שתי המדרגות האלה? כשהצדיקים זוכים למדרגת אפר פרה, זה צדיקים שזכו לעבוד את הקדוש ברוך הוא במסירות נפש מאוד מאוד גדולה. ימים ושנים, בתורה, בתפילה, בחסדים, בעבודת המידות, הם זכו. אז הם זכו להזדכך, והפכו את כל הפר דינים שבתוכם, כל הדמים בתוכם, הפכו את זה להיות אפר, אפר פרה. המתיקו את הדינים. אבל יש כלל גדול מאוד. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כמה שהצדיק זכה ומסר את הנפש במשך ימים ושנים, והוא באמת צדיק גדול מאוד, עם כל זה, כל עוד שתמיד האדם מצליח, לא ימלט, הכוונה, בהכרח יהיה אצלו בדקות, שיהיה דקות גדולה מאוד. יש כאלה יותר בדקות, פחות, אבל בהכרח יש לו איזו תחושה, קטנה, מאוד קטנה, אף אחד לא רואה אותה, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. אחרי הכל, איך זכיתי להיות אפר פרה? איך זכיתי להיות כזה צדיק, שאני מבחינה, ברוך השם יש לו תורה, ומלמד תורה את עם ישראל, ועושה מצוות, ויש לו השגות, והוא מלמד, ועושה חסדים. עם כל זה, איך הוא זכה לכל זה? אז מבחינת אפר פרה, יש דקות, דקות, שהוא מרגיש, אני, ברוך השם, מסרתי את הנפש. מסרתי את הנפש, לכן זכיתי לכל זה. זה מדרגת אפר פרה, וזה הבחינה של משיח בן יוסף. אנחנו לא אומרים את זה על משיח בן יוסף בעצמו, שלא ניתה. הוא בעצמו, מעל כל הבחינות. זה בחינה, זה נקרא הדרך של בחינת יוסף ומשיח בן יוסף. מה זה הבחינה של דוד? הבחינה של דוד, שזה נקרא אפר הפרה, זה
אפר זה שכבר עתיק, עין של אפר, זה נקרא סוד עתיק, זה העולם העליון, זה הכתר העליון, כבר מאיר בתוך הפר דינים, מבטל אותם לגמרי. מהו הביטול הגמור של אפר פרה? שגם אותו אני, אותו תחושה, הצלחתי, מסרתי את הנפש והצלחתי, גם זה מתבטל. זה אין כבר את הנקודה של ה... את הנקודה הקטנה הזאת של כוחי בעוצם ידי, של הישות הזאת, זה גם כן מתבטל. שואלים בספרים הקדושים, איך אפשר להגיע מאפר לאפר? אפר זה מסירות נפש של הצדיק. האדם עשה מסירות נפש ימים ושנים, ועשה כל מה שביכולתו, זכה להיות אפר. אבל איך זוכים לבטל את אותה נקודה קטנה, את אותה נקודה פנימית של אחרי הכל, לפי האמת, לא מסרתי את הנפש, הרי זה האמת. אני, במקום ללכת לבלות, ליהנות, בלילות קמתי חצות, התפללתי, התבודדתי, רצתי לתורה, רצתי לעזור לכל יהודי. זה אמת, או הצדיק אומר, זה אמת. איך זוכים לבטל גם את הנקודה הזאת ולהשיג השגה עוד יותר גבוהה? מהי השגה יותר גבוהה? שגם כל מה שעשיתי זה היה רק סייעתא דשמיא, וזה לא מכוחי באמת. איך זוכים להגיע מאפר לאפר? אומר רבי צדוק הכהן, יסוד גדול מאוד בדבר הזה. לזכות למדרגת אפר פרה, האדם זוכה על ידי התורה, המצוות והמעשים הטובים. זה זוכה לאפר פרה. איך הוא זוכה לעלות מאפר לאפר? על ידי הכישלונות שלו. לעלות מאפר לאפר אי אפשר לעלות, אלא על ידי שאדם נכשל. וזה מה שכתוב, שהצדיק שזכה להגיע לזה בשלמות גדולה מאוד, זה דוד המלך, על זה הגמרא אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. מה זה תשובה ליחיד? תשובה ליחיד זה לשוב ליחיד. יחיד זה מדרגת יחידה, זה המדרגה של אפר. איך דוד המלך זכה להגיע לזה? לא נכשל דוד אלא כדי להורות את הדרך להגיע לאפר, שזה נקרא מדרגת היחידה. רק על ידי כישלון. דווקא הכישלון של האדם מעלה אותו מאפר לאפר. פה מתעוררת השאלה הגדולה. כישלון, דווקא כישלון, הכישלונות של האדם, דווקא זה מעלה אותו מאפר לאפר? התשובה היא כן. והוא פילי, אבל כן, התשובה היא. אבל קצת ננסה להבין, למה דווקא על ידי הבחינה של הכישלון, אדם עולה ממדרגת יוסף, משיער בן יוסף, אפר פרה, זוכה לכתר של דוד, זוכה להגיע לבחינה של האפר. הסיבה היא, שכל עוד האדם מצליח, זה דבר גדול מאוד. ובאמת, כל עבודתנו והשתדלותנו, אנחנו משתדלים תמיד להצליח. כלומר, מה הכוונה להצליח? להיות סור מרע, ועשה טוב. אנחנו משתדלים לעשות דברים טובים, להתרחק מהרע, לעשות חסדים, להתפלל, לתת צדקה, אנחנו ללמוד כמה שאנחנו יכולים, כל אחד לפי בחינתו, ולא לעשות דברים רעים. לא, לא, לא עכשיו ללכת לעשות כל מיני דמיונות ושטויות של העולם הזה. זה העבודה שלנו. כשהקדוש ברוך הוא רואה שאדם מיצה, באמת, במקום מסוים, עד מקום מסוים, מיצה את כל הדרך, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא פתאום מביא כישלון לאדם. מה זה כישלון? יכול להיות כישלון בהתנהגות, במידות, במחשבות, יכול להיות פתאום בדיבורים, פתאום יש לו עירורים, הוא לא יודע מאיפה ירד כאלה עירורים לעולם. הוא אומר, אני כבר 4 חודשים, צדיק יסוד עולם, אין לי שום עירור. פתאום הוא קם בבוקר, כל המבול התחיל לעבור דרך הראש שלו. איך זה קרה כל הדבר הזה? אז שמעתי את זה מאדמו"ר מפוריסוב לפני שנים, ואמר לי אדמו"ר מפוריסוב שכל הכישלון, הכוונה הירידה שאדם עובר, זה כדי להעלות אותו מאפר לאפר. מדוע? דווקא הכישלון, כל מה שעבדת, שהיית בעבודה בבחינת משיח בן יוסף, הכוונה שעשית את שלך במסירות נפש, זכית, ברוך השם, עשית מצוות, למדת תורה, זכית. אבל הרי לא תצליח, ואף אדם לא יצליח, שלא להרגיש במקרה הטוב, קצת טיפ טיפה, של בכל אופן, אשרי השכונה שאני גר בה. הם זכו, זה לא פשוט. תראו, אני כבר 3 חודשים מתפלל בנץ, זה לא פשוט. מי יודע כמה אני מאיר ושומר על השכונה הזאת. כשעוברת מחשבה כזאת באדם, הקדוש ברוך הוא רוצה לסייע לנו, שגם זה לא יהיה לנו, שנדע, שמה שזכינו 3 חודשים לקום ולהתפלל בנט, זה היה מתנה. ברוך השם, אנחנו רוצים כאלה מתנות, אבל קיבלת מתנה. אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה? לא, אנחנו לא מבינים. יש לנו יצרה שלא... לא מבין, מה עושה הקדוש ברוך הוא? כשהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו צריכים לברר, לעלות מאפר לאפר, כי כל פעם זה בהדרגתיות ויחסיות.
הדבר הזה, פתאום האדם אומר, איזה נץ, איזה שחרית, אני לא יודע מה, אני שכחתי מה זה תפילין. אתה יכול, הוא מתקשר לחבר שלו, תגיד, יש לי שתי קופסאות שחורות, אתה יכול להזכיר לי, מה זה הקופסאות השחורות? בכלל, כל המוחין, הכל הסתלק ממנו. הוא לא מבין מה קרה, אבל 4 חודשים, אני החזקתי פה, שמרתי את כל השכונה בתפילות שלי. זה שקמתי בנץ, זיקיתי חצי דור, ועוד 4 חודשים הייתי רבי שמעון בר יוחאי. פתאום אדם קם בבוקר, הוא בכלל אפילו לא יודע, הוא שחר בכלל שמתפללים שחרית, הוא לא יודע מה קורה פה, ולא רק זה, פתאום מתגבר עליו ניסיונות וקשיים. ואז, מה קורה לאדם במצב כזה? ולכן רבנו מאוד מזהיר אותנו בנקודה הזאת, אל תיפול מדעתך מזה. אלא תבין, יש פה לימוד גדול. טיפ טיפה, לא בכוונה, אתה לא אשם, אבל טיפ טיפה נכנס בחיי צערה של גאווה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מסייע לנו לתקן את זה. איך הוא מסייע לנו לתקן את זה? פשוט תפס אותנו פה בצברון, הוריד אותנו לתוך איזה ביצה, טבילה בביצה, הבנת? הבנת שכשאני מוריד אותך, מי שיוריד אותך זה גם מי שמעלה אותך. במקום להיכנס לגאווה, עכשיו אדם, דווקא מלמטה, אדם לומד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, מכילה, סליחה, וכן הלאה. לפני, זה היה לי סיפור לפני קצת יותר מ-20 שנה, ישבנו ולמדנו עם רב עקיבא, שזה אדמו"ר מפוריסו, והיינו קבוצה קטנה, ישבנו ולימדנו. מישהו שאל את רב עקיבא, הוא דיבר על העניין של תאוות אכילה. אז מישהו אמר לו, תשמע, כבוד הרב, אני רוצה לספר לך משהו. אני החלטתי לעבוד על תאוות אכילה. אז אמרתי, אבל הלכתי בזהירות, קודם כל התפללתי על זה, תקופה מסוימת, ואחר כך אמרתי, לאט לאט אני קצת אשלוט על זה, אני אוריד, אני לא עכשיו הולך לצום ותעניות, אני רוצה שיהיה לי כוח, אבל מה, בוא אני אשלוט על האכילה, אני אוכל רק 2 פרוסות בסעודה, אפשר 0.5 קילו תחילה ועוד איזה 4 גבליות ועוד סלט טורקי, זה הכל, אבל לפחות אני יודע כמה אני אוכל, ואני שולט על זה, הוא אומר 2 פרוסות ותוספות על זה. הוא שאל כזאת שאלה את רב עקיבא, הוא אומר, אני התפללתי על זה, לפני שהתחלתי את זה התפללתי. אחר כך במתינות מאוד גדולה, החלטתי שזה מה שאני עושה. 3 פעמים הצלחתי לאכול 2 פרוסות. בפעם הרביעית, מה אתם יודעים, ככה הוא מספר לו, אתה יודע, כבוד הרב, אתה יודע מה קרה? אחרי שגמרתי כיכר לחם, נזכרתי שבעצם קיבלתי על עצמי לאכול 2 פרוסות. הוא אומר, פתאום אני מוצא את עצמי, בחיים שלי לא אכלתי כל כך הרבה, אומר. הוא אומר, מאותו רגע אני לא עובד על תאוות אכילה. מאותו רגע נבהלתי, אומר פתאום קפץ עליי כזה יצר הרע שאני אכלתי 3 או 4 ממה שאכלתי בסעודות הכי גדולות שלי, ואני מוצא את עצמי שקוע, ואוי ואבוי רק מי שינסה להפריד אותי עכשיו מתוך הצלחת, אני יכול להרוג אותו מרוב עצבים. הוא שאל ככה, הוא שאל את רב עקיבא, אמר לו, מה עושים במצב כזה? ואמר לו דבר נפלא מאוד, אמר לו, מה עושים במצב כזה? עכשיו אדם בתוך ירידה, בתוך קושי, הוא כועס, התאוות משגעות אותו, כל הבחינות האלה. אז רב עקיבא אמר, אדמו"ר מפוריסוב אמר לו דבר נפלא מאוד. אמר לו, עכשיו אתה שקוע בתוך הצלחת, אתה רואה, זהו, מי יפריד אותך מהצלחת? אוי ואבוי, אם מישהו יפריד אותך מהצלחת. אמר, עכשיו בתוך האכילה הזאת, תרים את העיניים לקדוש ברוך הוא, ותגיד לקדוש ברוך הוא בלשון הזאת. תגיד לו, אבא, כשאתה לא מחזיק אותי, הנה, פה אני לומד, קיבלתי שיעור, כשאתה לא מחזיק אותי, אני בהמה גמורה. אבל מה שאני זוכה לעשות, זה רק בגלל שאתה עוזר לי. מפה אני לומד שברגע שאתה לרגע אחד לא מסייע לי, והוא רחום יחפר אבון אם יש בהמה יותר גדולה ממני. אמר רב עקיבא, דבר נפלא מאוד. מה קורה באותו רגע שאדם אומר את זה לקדוש ברוך הוא? אומר, זה דוד המלך גילה לנו. דוד המלך אומר בתהילים, כבהמות הייתי עמך. מהבהמיות הזאת שירדתי אליה, מה אני לומד? אני לא נכנס לעצבות ולייאוש, למה נפלתי, למה אני בתאוות, זה המציאות עם הקדוש ברוך הוא לא מחזיק אותנו, כל אחד, כל יהודי, מבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא לא מחזיק אותנו והוא רחום יכפר עוון, הרי כל יהודי יכול להיות אדמו"ר של 5 מיליון גויים בעבירות ובתאוות, הם יודעים בכלל מה זה עבירות ותאוות, רק אנחנו מלמדים אותם, אנחנו פי 1,000,000 מהם, מצד הנשמה שלנו, אז הנקודה היא שאדם נופל, נכשל, בתוך הדבר הזה, אדם לא ייכנס לעצבות וייאוש ויגיד, יואו, מה זה, הייתי במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי, ופתאום אני בהמה. היית במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי כי קיבלת מתנה. עכשיו קיבלת עוד מתנה, להיות בהמה. למה זה מתנה? כי תלמד מפה, תלמד מפה, שרק כשהקדוש ברוך הוא מחזיק אותך, אתה לא רץ משוגע אחרי כל התאוות שלך. ואז, שאדם זוכה, זה כבהמות הייתי עמך.
מתוך הבהמיות שבתוכי, כל הבהמות, כל התאוות שבתוכי, אני לא נכנס לעצבות וליוש, אלא אני מיד מתחבר איתך. מה ההתחברות? ההבנה וההכרה, שברגע שהקדוש ברוך הוא לא עוזר לי, השם מרחם עליי, לאן אני נופל ומה קורה לי. כשאדם זוכה להשיג את, להשיג את הנקודה הזאת, הוא הופך את הנפילות שלו, את הירידות שלו, להתחברות הכי גדולה, וזה ההתחברות, וזה המדרגה, אפר הפרה. זה, אז זוכים לבחינה של דוד. לכן דוד המלך, הגמרא, מדרש, כמה הוא עבר ירידו דוד המלך. מי זה דוד המלך? כתוב, אומר הצמח צדק, הנכד של הבעל התניא, דוד המלך זכה לתקן את בחינת המשיח בעולם, הרגל הרביעית של המרכבה, זה המלכות הנצחית. אומר שם בספר שקרא דרך מצוותיך, רק משיח יקבל את תארת המלכות, את הכתר שהיה לדוד המלך. רק משיח יכול להגיע למדרגה של דוד המלך. אף אדם לא הגיע לבחינה הזאת ולמדרגה שלו. דוד המלך זכה לתקן את כל הדרך, את כל השורש, כל הענף של משיח בן דוד. בואו נסתכל על החיים שלו. איפה זה היה? בתוך מגדל שן, כל היום בתורה, בתפילות, הוא עושה כוונות וייחודים בעולם האצילות. דוד המלך השיג את כל הדברים האלה, איפה? בתוך הבריחות, תאוות, שגעונות שעברו עליו. התאווה היה אשת איש לדבר עבירה, לא את בת שבע. בת שבע לא הייתה אשת איש. אביגיל, היה סיפור, כתוב בגמרא במסכת מגילה. יום אחד בא אליו אשת איש, אביגיל, הייתה נשואה, דוד המלך תבע אותה לדבר עבירה. מישהו יכול לעלות בדעתנו, דוד המלך, המלך החסיד, צדיק יסוד עולם, תובע אשת איש לדבר עבירה. איזו עבירה הכי חמורה של התורה. איפה הוא הגיע? ומי הציל אותו? היא בעצמה הצילה אותו. אמרה לו, אם אתה כך, לא, אין לך עולם הבא, עולם הזה. מיד אמר לה, ברוכה את לשם שהצלת אותי על הדבר הזה. אבל הפלא הגדול, באיזה מקומות, באיזה דרכים, הנעשה כזה תיקון שנקרא רגל רביעית של המרכבה. זה מה שדוד המלך אומר, כבהמות הייתי עמך. לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. דוד לקח את כל הכישלונות שלו, את כל השיגונות, כל מה שעבר עליו, וזה נקודת משיח. במקום להפוך את זה, במקום ללכת למקום של עצבות וייאוש, ולמה זה קרה לי הדבר הזה, ואני עצוב, עכשיו אני בוכה, ואני מר נפש, למה עובר עליי כל הירידות האלה, כל השיגונות האלה, מה עשה דוד המלך? לקח את הכל, כל המצבים, ותמיד חיבר את זה לקדוש ברוך הוא. והיום אומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תחזיק אותי, השם ירחם עליי. אני יודע מה אני יכול לעשות, אני יכול להיות הבן אדם המשוגע הכי גדול בעולם. אני לא המשוגע הכי גדול בעולם, כי אתה מחזיק אותי לא להיות המשוגע. אז זה הבחינה של לעלות למדרגה שנקראת אפר. ובאמת, אנחנו צריכים ללמוד מזה כלל גדול מאוד, על עצמנו, על כל מה שעובר אלינו. כי בדור שלנו, מצד העבודה, צריך לדעת, מצד הבחירה, העבודה שלנו זה עבודת יוסף, משיח בן יוסף, אפר. כמובן, אנחנו משתדלים, תמיד צריכים להשתדל לעשות טוב ולהתרחק מהרע. זה עבודתנו, זה מצד ההשתדלות שלנו. אבל מכיוון שהדור שלנו צריך להתכונן לגילוי של הערת משיח בן דוד, אנחנו מקווים שבפסח הזה כבר נזכה בבית המקדש, יחד עם המשיח, להקריב קורבן פסח, אנחנו מאוד מקווים שזה ככה זה יתקיים. לכן, בגלל שאנחנו קרובים לזמן הגאולה, אנחנו לא יודעים מתי זה יהיה, אבל ודאי שאנחנו נמצאים בדרך ההכנה, בשלב ההכנה, שנקרא עקבתא דמשיחא. לכן עובר עלינו הרבה הרבה בחינות לעלות מאפר אל האפר. כי הדורות הקודמים לא היו צריכים לעבור כל כך הרבה בירורים של לעבור מאפר לאפר. אדם היה מתחזק, היה מתחזק. היום רואים, אדם מתחזק, ושלושה חודשים, ארבעה חודשים, הוא קודש הקודשים, הוא ממש נמצא בבית המקדש, בבחינה רוחנית, ופתאום הוא הולך לאיזה מועדון, להעביר שם איזה ערב. הוא בעצמו לא יודע איך זה קרה. איך הגעתי מפה לפה, למקום הזה? מעשים שבכל יום היום זה קורה. כל זה, כל פעם צריך לעלות מהאפר לאפר. לעשות את הכלי הזה, לקבל את הערת משיח בן דוד, וזה הביטול השלם. לכן עובר עלינו כל כך הרבה בירורים על הדור, על הבירורים על הדור שלנו. אז פעם שאלתי את האדמו"ר מפוריסוב, אמרתי לו, בסדר, כבוד הרב, אנחנו כנראה חייבים ללכת, לעלות מאפר לאפר. איך אפשר לחסוך את עוד התרסקות, עוד נפילה? זה אמר לי דבר נפלא. אמר לי, תזכור את העבר.
ותזכור שברגע שהקדוש ברוך הוא עזב אותך, לא יחזיק אותך לרגע אחד, תזכור איפה אתה היית. וברגע אחד אתה יכול לרדת לשאול תחתיות? אמרתי לו, כן. הוא אומר, כל יום תעשה זיכרון. זה נקרא לזכור את יציאת מצרים. תזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותך מהמיצרים הפרטיים שלך. אתה לא יצאת בכוחות עצמך. אם הקדוש ברוך הוא לא היה מוציא כל אחד מאיתנו, איפה אנחנו היינו היום? אחד היה, זה ראש, זה תנופיית סוחרי סמים בדרום אמריקה, אחד היה עוד יותר גרוע, פוליטיקאי, כל אחד כבר היה באיזשהו מקום. לא, אמרנו את זה בכוונה, כי יש כאלה שחושבים שלהיות סוחר סמים זה יותר גרוע מפוליטיקאי. זה לא נכון, פוליטיקאי זה ירידה הרבה יותר גדולה, סוחר סמים. אז כל אחד היה באיזה עולם שיגוני שלו, משוגע באיזשהו כיוון שלו. אז כשאדם זוכר, נזכר בזה, הוא אומר, תראה, כל יום, איזה חסדים. איך יצאתי מזה? אם אני יצאתי בכוחות עצמי, אני יודע מה אני חיפשתי. אני חיפשתי לצאת, הפוך, חיפשתי איך להיכנס עוד יותר. רק מישהו בא וריחם עליי והוציא אותי מהשיגעון הזה. כשאדם נזכר, זה נקרא לזכור את יציאת מצרים הפרטית. כל יום צריך לזכור את יציאת מצרים. שכל יום אדם יזכור איך הקדוש ברוך הוא הציל אותו במתנת חינם. אין פה שום דבר, אף אחד מאיתנו לא עשה שום דבר בשביל לצאת ממצרים. אלא פשוט היה פה איזה רחמים לא מובנים, ירד אור בתוך המסיבה הכי שיגונית שבעולם, פתאום הפך אותנו להיות עובדי השם. אנחנו בעצמנו לא יודעים איך זה קרה. אנחנו רצינו להמשיך את המסיבה, מישהו הפריע לנו באמצע. תודה לשם שהפריעו לנו באמצע. היינו רוצים להיות יותר, הרצונות היו להיות עוד יותר משוגעים. תזכור את זה, תזכור את המתנת חינם. אז אמר לי אדמור מפוריסוב, שככל שאדם יזכור את המתנת חינם, אז כך הוא לא יצטרך עוד פעם. כי כל פעם שהוא יורד, רק מזכירים לו את זה. מזכירים לו, תזכור. אתה זוכר שאתה יכול להיות העבריין הכי גדול בכדור הארץ? כן, אני זוכר. בסדר, תמשיך הלאה. אתה זוכר את זה? תמשיך הלאה. אין שום בעיה. לא, לא זה. רק רוצים שאדם ידע להתחבר במדרגה שנקראת אפר עם הקדוש ברוך הוא. שזה נקרא הבחינה. ודווקא מהדור שלנו דורשים את זה הרבה מאוד, את הבחינה הזאת. למה דורשים דווקא מהדור שלנו? מכיוון שהדור שלנו זה ההכנה לקראת קבלת הערת המשיח. הערת משיח בן דוד, שאנחנו בעזרת השם קרובים לזה, אז ההכנה לזה, זה על ידי ההשגה והדעת של בחינת אפר. אפר זה לא מספיק, זה צדיקים גדולים, אבל זה לא מספיק לבחינה של אפר. האדם חייב להכין את עצמו בבחינה הזאת. זה נקודה אחת. נגיד קצת בקצרה על פרשת החודש, שזה יהיה שבוע אחרי זה. פרשת החודש, למעשה, זה מצווה מאוד מאוד מיוחדת. נתבונן קצת במצווה הזאת. באותם גדולי ישראל שכתבו ספר מצוות, שמנו את כל התרי"ג מצוות, כמו ספר החינוך ועוד, הם מנו את מצוות קידוש החודש, המצווה הרביעית בסדר התרי"ג מצוות. יש לפני מצוות קידוש החודש שלוש מצוות. מצוות קידוש החודש כתובה בפרשת בו בספר שמות. כל השלוש מצוות שקודמות למצוות קידוש החודש, הם נמצאים בחומש בראשית, והם לא ניתנו לכלל עם ישראל. כלומר, מצוות קידוש החודש זה המצווה הראשונה של התורה שניתנה למשה רבנו ולכלל עם ישראל. השלוש מצוות שהיו בחומש בראשית, אחד זה בפרשת בראשית, הקדוש ברוך הוא ציווה את אדם וחווה, פרו ורבו מילאו את הארץ, זה המצווה הראשונה של התורה. המצווה השנייה, הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו על ברית מילה, והמצווה השלישית זה של יעקב, שהקדוש ברוך הוא ציווה את יעקב שאסור לאכול את גיד הנשה. זה שלוש מצוות שקודמות למצוות קידוש החודש. וקידוש החודש זה המצווה הרביעית, והיא למעשה הראשונה שהעם ישראל הצטווה כבר ככלל עם ישראל. לכן כתוב בספרים שיש בזה הרבה הרבה רמזים ויסודות מאוד עמוקים במצוות הקידוש החודש, שהקדוש ברוך הוא בחר שזה תהיה המצווה הראשונה שעם ישראל יקבל כמצווה מהתרי"ג מצוות. הקידוש החודש, מהו קידוש החודש בכלליות? קידוש החודש זה שיש מחזור ללבנה. הלבנה יש לה מחזור חודשי. מה הכוונה? באמצע החודש, בתת וב בחודש, הלבנה במלואה. רואים אותה גדולה. יש הרבה חודשים, אם היא מהירה באמצע הלילה, כמעט כמו שמש. היא גדולה, מהירה מאוד הלבנה. לקראת סוף החודש היא הולכת ומתקטנת,
עד שיש אחרי 29 שעות, 29 יום ו-12 שעות, ועוד תף צדי ג' חלקים, זה עוד בערך 40 דקות, הלבנה נעלמת לגמרי. היא הולכת ונהיית קטנה, מאמצע החודש, עד סוף החודש, היא הולכת ונהיית קטנה, ובסוף החודש היא נעלמת לגמרי. ואחרי כמה דקות, היא נולדת מחדש. אחרי שהיא נעלמה, היא לא נעלמה כאן, כי היא עברה לצד השני של כדור הארץ. היא פה, אנחנו רואים אותה, הנה היא פה, פתאום היא נעלמת. ואחרי כמה דקות, פתאום היא נולדת מחדש. זה נקרא מולד הלבנה. מולד הלבנה, שהלבנה נעלמה, ואחרי כמה דקות נולדה לבנה חדשה. ודאי שבגשמיות זה אותו ירח, אבל ברוחניות זה כבר מרמז על העניין של לבנה חדשה, וזה החודש החדש. זה נקרא מולד הלבנה. הקדוש ברוך אמר למשה רבנו, כאשר אתם תראו את הלבנה נולדת, מולד הלבנה, אז תקדשו את כל החודש. כל הקדושה של כל החודש יהיה ברגע שהלבנה נולדת מחדש. משה רבנו אמר לקדוש ברוך, אני לא מבין את זה, לא מבין את המצווה הזאת. הסביר לו עוד פעם, לא מבין, עוד פעם, לא מבין. בסוף מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? הוא ראה שמשה רבנו לא מבין, מה הוא אמר לו? כזה ראה וקדש. ראית עכשיו, תסתכל, זה אתה מבין? שהיא נולדה, זה הבנת? הוא אמר לו כן, קדש. כזה ראה וקדש, זה המשפט הידוע. הקדוש ברוך אמר את זה למשה רבנו, כזה ראה וקדש. שואל רבי נתן על זה בליקוטי הלכות, מה היה לקשה כל כך למשה רבנו שהוא לא הבין את זה? כולנו עכשיו הבנו את הפ... מישהו לא הבין מה נאמר? הנה יש פה מה, מחזוריות של הלבנה, גדלה, מתקטנת, נעלמת, נולדת, מתחילה לגדול עוד פעם וחוזר חלילה. מה לא מובן פה? אומר רבי נתן שהקושי של משה רבנו זה לא היה בעצם המצווה. ודאי שזה לא קשה להבין את עצם המצווה. משה רבנו התקשה במהות ובתוכן הפנימי של המצווה. מדוע? משה רבנו ידע שהלבנה מרמזת על נשמות ישראל, על המצב של השכינה ועל נשמות ישראל. וכמו שהלבנה יש לה מחזוריות, כך זה גם אצל האדם. לכל אדם יש מחזוריות. יש זמנים שאדם מרגיש, הוא מקבל הערה, או יש לו מוחין, יש לו חיות, יש לו שמחה, יש לו כוחות, הוא כולו, כל כולו עכשיו, ברוך השם, חי, יש לו כוחות. ופתאום, זה אמצע החודש. ופתאום, האדם לא מבין למה. פתאום אחרי כמה ימים הוא מוצא את עצמו בכלל בלי כוחות, אין לו חשק לעשות שום דבר, ופתאום הוא מוצא את עצמו כזה בלי שום רצון, אין לו מוחין, אין לו כלום. אז הלבנה מרמזת על המצבים שלנו. כל זה, כי כל הטבע, צריך לדעת כלל, כל הטבע, כל המושגים, כל המילים, כל המציאות, הכל מרמז על נשמות ישראל. מי שיודע יכול מכל דבר ללמוד על נשמות ישראל, אבל זה השגה גדולה. אבל על כל פנים, בכלליות, המצב של הירח מרמז שתמיד עובר עלינו מחזוריות כזאת. עולים ויורדים, אנחנו בעצמנו עולים ויורדים, אבל צריך לדעת שזה גם ככה הנהגת העולם. זה לא דווקא שעשינו משהו. כמו שהלבנה בטבע גדלה ומהירה ואחר כך הולכת בקטנה, ככה זה קורה גם אצלנו. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מתי שהלבנה תהיה בשיא הקטנות שלה, ואחרי שיא הקטנות שלה מה יקרה לה? נעלמת לגמרי. מיד היא נולדת, מה אתה רואה? פס דק דק של לבנה, ולאט לאט עולה וגדל. אז תדע לך, כל הקדושה של האדם נקבעת בזמן הזה. כזה ראה וקדש, אז מקדשים את כל החודש. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין. אם היית אומר לי לקדש את החודש, באמצע החודש של לבנה גדולה, שאדם מאיר לו, הכל הולך טוב, אני מבין. אבל דווקא אתה אומר לי לקדש את החודש בשיא הקטנות, דווקא שאדם בשיא הקטנות, צריך לקדש את החודש? אומר רבי נתן, זה מה שמשה רבנו לא הבין. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מבין, לא מבין, כזה ראה וקדש. גזירת הכתוב. אז זה הדבר הזה. ובאמת יש פה נקודה מאוד עמוקה. שאדם מקבל את כל ההתחדשות שלו, כי חודש זה מלשון חדש. וראש חודש ניסן, זה ראש חודשים לכם לכל חודשי השנה, והמנה זה ההתחדשות של כל השנה. כל השנה מתחילה מחודש ניסן. אז הפלא הגדול, זה מה שהיה... המשה רבנו היה קשה לו, רבי נתן אומר, הקושי והפלא הגדול של משה רבנו היה, שדווקא שאדם נמצא בשיא הירידה, בשיא ההסתרה, בשיא החושך, עכשיו תדע, מה אתה צריך לעשות? רק דבר אחד, יש לך איסור אחד, אל תתאבד, תראה עוד מעט הכל מתחיל מההתחלה, כאילו אתה נולד מחדש,
כאילו עכשיו עוד מעט תקבל חיים חדשים, וכל מה שחסר לך אתה עכשיו מרגיש, אתה בסיסי ההסתרה, אל תדאג, עוד רגע אחד, חכה רגע, פתאום הולדה חדשה. מה זה הולדה? מולד הלבנה, מה זה הולדה חדשה? תדע לך, שאם הגעת למצב שאתה מרגיש זהו, נסגר הכל, נסתם הכל, אני בחושך הכי גדול, תדע לך עכשיו אתה הולך להיוולד מחדש. מה הכוונה להיוולד מחדש? אתה הולך לקבל השפעות חדשות לגמרי, הולך להיברות בשבילך עולם חדש לגמרי. אבל לא יודעים את זה. וזה משה רבנו אמר, ככה זה הדרך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ככה זה הדרך. שהאדם נעלם, כביכול, האדם כבר מרגיש בסיסי, ההיעלמות שלו, זהו. בא התורה ומגלה לנו, עוד מעט, רק תמתין את השלוש, ארבע דקות האלה שהלבנה נעלמה, שאין לך שום חיות, אתה נעלמת, אתה מרגיש, זהו, אני מת. חכה את זה, אל תתאבד, חכה כמה דקות, פתאום שפע חדש, חיים חדשים, חיות חדשה, הכל הכל מתחיל, הכל מתחיל מההתחלה. זה הפלא הגדול, זה הפלא הגדול, וזה כלל גדול, על זה בעזרת השם אנחנו נדבר על זה, אבל צריך לדעת שיש בזה יסודות מאוד גדולים. הדבר הראשון שלומדים מפה, זה עד כמה שאין שום יוש בעולם כלל, כי כל הייאוש נובע מארבע דקות האלה שהלבנה נעלמה. משם זה נובע, שאדם אומר, לא, אני במצב שלי, אין לי תקווה. אתה לא רואה שאין לי תקווה? מה זה, תהיה אדם הגיוני. כולם מסכימים איתו. הוא הולך לרופא, הולך לפסיכולוג, הולך לחבר שלו, מספר להם מה עובר עליו, אומרים לו, באמת אין לך תקווה. אם היה מותר על פי התורה להתאבד, היינו לך תתאבד. טוב, מה אני אעשה? בוא תיקח אולי, יש כדורים כאלה שעשו אותך בתוך בועה 24 שעות, אולי אם זה אתה לא רוצה זה, ניתן לך אולי איזה חומר כזה, שאם כל היום תהיה בעשנים, לא משנה, בוא תעביר איכשהו את הזמן, רק אל תתאבד. אז רבנו אומר לנו, רבנו מגלה לנו, זה השקר של כל העולם, זה השקר של היצרה. האחיזה של קליפת המן המלך, של הסמך מהם, זה בארבע דקות האלה שנעלם. בארבע דקות האלה יש תורה שלמה. המן המלך מוריד תורה שלמה. מהי התורה השלמה? כל הפסיכולוגיה, הרפואה, כל השיטות היום, זה הכל בנוי על הארבע דקות האלה. מה עושים? איזה סמים, איזה כדורים, מה אנחנו יכולים לתת לך בשביל שאתה לא תהיה בן אדם. תכנס לתוך בועה, כי אין לך תקווה. הבן אדם בא במצב כזה לפסיכולוג, הפסיכולוג אומר בלב, מה, יש לך תקווה? אין לך תקווה. אבל זה כל הרופאים, כל החכמים עד רבנו. מה רבנו מגלה לנו? רבנו, שנבוא לספר כזה דבר לרבנו, רבנו יחייך ויגיד לנו, אתה עכשיו בארבע דקות לפני ההולדה מחדש, תחכה בסבלנות, חכה קצת, תמתין, אל תעשה, אל תקפוץ מהגג, אל תהרוג אנשים, אל תתאבד, אל תיקח סמים הכי קשים, תיקח סמים קלים לפחות לעבור את הארבע דקות האלה, לא הכי קשים, אמרנו את זה בבדיחות, אז זה לא יותר. זה, רק תעבור את זה, תעבור את זה, בשלום, ופתאום שמתחברים עם הצדיק, פתאום רואים בחינה אחרת לגמרי. פתאום אדם נולד, הוא נולד לעולם חדש. יהודי, זה כלל גדול מאוד, יהודי לעולם נולד מחדש. זה כל המציאות שלנו, זה כל הזמן להיוולד מחדש. לכן רבנו צעק בקול גדול, אין ייאוש בעולם כלל. כי מהדקות האלה שהלבנה נעלמת, שנעלם בתוכנו כל החיות, משם כל הדיבורים של הייאוש, של העצבות, של המרירות, הם נמשכים מארבע דקות האלה. זה תורות שלמות של פסיכולוגיה, פסיכיאטריה, תרופות, סמים, הכל ירד לעולם בגלל הארבע דקות האלה, שכל פעם חוזרות מבחינה. אבל בא רבנו, נכנס לתוך הארבע דקות האלה, כלומר בירר את החלל הפנוי הזה, והוא מגלה לנו, הוא בא וגילה לנו דבר כזה עצום ונורא. הוא אומר, אתה יודע למה יש לך את הארבע דקות האלה? אתה הולך להיוולד מחדש לגמרי. אתה הולך לקבל בכלל נשמה חדשה, חיים חדשים, חיות חדשה. מה חסר לך? תקבל בשפע אינסופי כל מה שחסר לך. אז כל זה, זה הסוד של החודש הזה, חודש חודשים לכם, חודשי השנה, זה כל העניין של ההתחדשות. אנחנו צריכים לאחוז במידה הזאת, להתחבר עם הנקודה הזאת, לדעת שגם אם אני מרגיש עכשיו הכי גרוע בעולם, זה כמה דקות, עוד מעט זה עובר, עוד יום, עוד יומיים, זה הכל מתהפך לטובה. כדי לזכות לקבל את הבחינה הזאת, את הדעת הזאת, את ההערה הזאת, העצה הראשונה, זה קודם כל צריך להיות בהתקשרות, בהתחברות עם הצדיק שגילה את זה. התורה אומרת לנו, החודש הזה, זה ראש חודש ניסן,
ראש חודשים ולחם לחודשי השנה, הוא שורש כל ההתחדשויות. יש מכתב בליקוטי, בעלים לתרופה, בנתן אומר שכל עניין של רבנו זה, העניין הזה של ההתחדשות. במכתב שינה עיני, הסימן שעה, שם אומר בנתן, וכל העניין של רבנו, שזכה להשיג השגות אין סוף, הכל היה בשביל ההתחדשות, לגלות לנשמות שנפלו מאלפים שנה, לגלות להם את הנקודה של ההתחדשות. היום בלי רבנו, היום בלי רבנו, בחור בן 15, הוא יצא לי כמה פעמים לדבר עם בחורים בן 15, הם באו אליי ממש עם הבעת פנים, דיבור, כמו שרק המקל היה חסר להם. היום אומרים לי, שמע, אני מרגיש בן 80. לאיך אתה, בן 15, איך אתה מרגיש בן 80? שמע, בגיל 11 ישנתי גרס, בגיל 13 כבר הייתי בכל המועדונים, בגיל 14 כבר עברתי את כל הסמים הקשים, הגעתי לגיל 15, מה יש לי עוד לעשות בעולם הזה? עברתי כבר את הכל, אז אני בן 80. עד הבא, אמרתי למישהו בבדיחותה, זכית עם בגבורות 80 שנה, זאת אומרת, אתה הגעת עד גיל 80, גיל 15 כבר, הגיע לגיל 80. האדם אומר, זהו, מה יש לי עוד לעשות בעולם הזה? כמה אומרים את זה היום? כל כך הרבה בחורים צעירים, אומרים, הכל מצינו, הכל... אם בלי רבנו, אז אתה באמת בן 80. בלי רבנו, אתה באמת בן 80. התקרבת לרבנו, לפני כמה שנים. הרב אמר בשיחה, שכל שנה שאדם מתקרב לרבנו, הוא נהיה צעיר בשנה. אז עוד מעט יתחילו פה לספור מינוס. בתעודת זהות תהיה מינוס. יתחילו לספור. כי רבנו מחזיר אותנו כל פעם לימי הנעורים. זה הבחינה שחדש ימינו כקדם. יש בזה סוד גדול מאוד, שנמשך חיות חדשה לגמרי. שזוכים להתקשר עם הצדיק, אז הוא כל הזמן מחדש את כל החיות שלנו. את כל עוזר לנו לראות שהחלל הזה של 4 דקות, זה בעצם אור גדול מאוד של חיות חדשה לגמרי. אבל אי אפשר לקבל את זה בלי ההתחברות וההתקשרות עם הצדיק. ובאמת, דבר נפלא מאוד, שרבנו שגילה את כל התורות האלה, נשמתו באה לעולם בראש חודש ניסן. לרמז את כל העניין הזה, שזה כל העניין שלו. לחדש את כל הבריאה. אז ההלכה למעשה, העצה הראשונה, זה כמו שאמרנו, ההתקשרות עם הצדיק. והדבר השני, שזה ממש הלכה למעשה עכשיו, זה מפורים עד... ראש, עד אמצע חודש אייר, חודשיים, זה התקופה הטובה, הגדולה, החשובה ביותר של התבודדות. צריך להשתדל בימים האלה לצאת מי שיכול, לשדות, לים, איפה שאדם יכול להתבודד. מדוע? כי עכשיו כל הבריאה מתחדשת. אז מה שאמרנו זה מה שעובר על כל אחד. אבל במשך השנה, כל ההתחדשות זה חודש ניסן. מההתבודדויות של חודש ניסן, אדם יכול להפוך את כל החיים שלו. ומדוע? כי עכשיו, לכן מברכים מברכת האילנות בחודש ניסן, שהכוונה זה אילנות חדשים, זה נשמות חדשות, מתקנים, מעלים, נשמות, ניצוצות, אין סוף, וזה מה שקורה עכשיו בחודש ניסן בעיקר, בפרט בפסח, ממש אור חדש של חיים חדשים, הכל יורד לעולם. צריך כל אחד לבוא, ללכת לשדה כל יום, אם אפשר, להשתדל לקחת את התעודת זהות, לבוא להתבודדות, לפתוח את התעודת זהות, לקרוא מה כתוב בתעודת זהות. נולדתי במקום זה וזה, בתאריך זה וזה, ולהתחיל לצחוק. לא, אני עכשיו נולד מחדש. עכשיו כל ההולדה שלי מחדש. מי שעושה כל יום התבודדות בחודש ניסן, צריך להחליף את התעודת זהות שלו. להגיד, אני אדם חדש, קיבלתי נשמה חדשה. תכתבו במשרד הפנים, תכתבו עניינים חדשים לגמרי מה שכתוב פה. וזה אני רוצה להגיד מניסיון אישי וגם של אחרים, החודש הזה, ההתבודדות של התקופה הזאת, התקשרות עם הצדיק, ההתבודדות מולידה באדם בחינות חדשות לגמרי. האדם ממש יכול לקבל נשמה חדשה לגמרי. יכול להיות עוד חודש, פתאום הוא ילך למשרד הפנים ויחליף את כל התעודת זהות. שם אחר, נשמה חדשה, יבקש שיחליפו את המספר של התעודת זהות, את התאריך לידה, יגיד, שואל אותו, מתי נולדת? הוא יגיד, זה טעות, לא נולדתי פה. טוב, מתי נולדת? א' בניסן תשע"ו נולדתי. יגידו, אתה משוגע? כן, אני משוגע. לפי שיטתכם אני משוגע. אבל אני יודע שאתם משוגעים, לא אני משוגע. אבל צריך ללמד עליהם זכות. אחרי הכל זה משרד הפנים. זה משרד הפנימיות. הם עוסקים בפנימיות כאלה דברים. יש להם כלים לקבל את כל הדיבורים וההשגות האלה של רבנו. ולדעת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו שכל עם ישראל, שנזכה לקבל נשמה חדשה בחודש ניסן. קנות חדשות. ממש שנייה אחת, שנייה אחת. הרב, לא שנייה אחת. זה כמה מילים, אנחנו רוצים לדבר על העניין, לדבר כמה מילים על העניין של ההפצה.
היום אני מניח שכל אחד רואה את זה על עצמו, על החברים. אנחנו רוצים להגיד, זה ממש, הדבר הזה הולך וקורה יותר ויותר ומתגלה שלמעשה אין בדור שלנו, ממש אין פתרונות, אין דרכים. הולכים לפסיכולוגים, הפסיכולוגים בעצמם לא יודעים בכלל מה לדבר. הם שותקים, כי הם צריכים לקבל את הכסף, אז הם שותקים. אבל מה הם יודעים? הפוך. ובתוך החושך הגדול שממש מכסה את הארץ, אין דרכים, אין עצות, אין כלום, דווקא בתוך החושך הזה, רואים איך שרבנו מאיר כזה אור מופלא, אנשים שהיו ממש כלאחר הייאוש, מכמה שיחות, כמה עצות, קצת התקרבות והתחברות עם רבנו, שיחות חברים, פתאום התהפכו כל החיים שלהם. כל החיים של כולנו מתהפכים בזכות זה. אנחנו, שהקדוש ברוך הוא זיכה אותנו קצת להתקרב, צריכים לעשות, להמשיך את הטובה הזאת. את הטובה, ואפשר לזה ממש בקלות. תראו לכם, המאמץ הזה שעושים, לקחת דיסקים, להפצה, מי שקשה לו להפיץ, הכי טוב זה לקחת ולהפיץ, אבל מי שקשה לו, שיקנה ויגיד למי שנמצא בחוץ שיפיץ, או שייתן לחברים להפיץ, אבל צריך לדעת, אתם לא יכולים לדעת לאן זה מגיע. זה יש אנשים, זה מגיע בכל מיני מקומות, בכל מיני בחינות, וזה ממש ישועה של הנשמות. אני אספר לכם ממש רק סיפור אחד, 30 שניות, הגיע ליהודי לפני כמה חודשים, עיר באחד מהערים בדרום הארץ, אמר לי, 10 שנים, ככה אמר לי, 10 שנים אני מטופל אצל פסיכולוגים ואצל כדורים, בכדורים. 10 שנים, לא ראיתי שום דרך, לא שומר תורה מצוות, לא יודע כלום, יהודי תמים, טוב, בגיל 15, היה 25. פגש אותו מישהו ברחוב, אמר לו, קיבל איזה הערה אלוקית, אמר לו, תשמע, אני יודע מה הרפואות שלך, נתן לו דיסק. ואמר לו, מחר אנחנו נדבר. הוא סיפר לי, ככה הוא סיפר לי, זה היה לפני כמה זמן, הוא היה בירושלים. הוא אמר לי, שמעתי דיסק אחד, אומר, אין פסיכולוגים, אין כדורים, הכל הכל התהפך אצלי לגמרי. זה, מדוע? פעם שמעתי מהרב, הרב בולנד שזה שמע, תדעו לכם, היום כל יהודי יושב בבית מול הטלוויזיה ומחכה שמישהו יבוא ידבר איתו קצת דיבורים מרבנו. הוא אמר, לכו לבתים, הם מסכנים, הם שבועים, הם לא יודעים שיש משהו אחר. שומעים חדשות, העולם מתהפך, זה תכף יהיה כוכב, תכף יהיה פצצת אטום, ורוסיה תבוא, וזה תבוא. הכל זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות, זה הכל סתם מילתא דשטותא, הכל יושב מדברים שמה. סיפורי מעשיות. מה הם רוצים? אז הפעם הרב אמר לי, התקשר אליי, אמר לי, תיסע לכפר יובל ליד קריית שמונה. אמרתי, כאילו הסתכל, לא שאלתי אותו, אבל כאילו אמרתי, מה, הרב, הוא ראה שכפר יובל, איך אני עכשיו אגיע לכפר יובל? אמר לי ככה, אמר, יושבים שם יהודים, רואים טלוויזיה, חכים שיבוא אליהם איזה מישהו, רק יחייך עליהם, יגיד להם כמה דימויים של רבנו. את המשיח הבאת עליהם לתוך הבית. החושך של העולם הוא כל כך גדול, אבל זה לטובה. למה זה לטובה? כי דווקא אפשר להאיר את האור של רבנו. ויתרון האור דווקא בתוך החושך הגדול. לכן כל מי שיכול לקחת, יש אגדות לפסח, יש את הדיסקים, ואם קשה, אז שכמה יקחו ביחד, לא משנה. אנחנו מצידנו צריכים, בעזרת השם, לזכות להיות כלים וחיילים של רבנו הקדוש. שזה כל האור של הגאולה, יהיה רצון שנזכה לזה.